טוב חברים, ברוכים הבאים לערוץ של רום ואלן. שלום, ברוכים הבאים. אנחנו נספר לכם למה התחלנו לעשות לייבים, איך לעלות ללייב מהרחפן ולחבר אותו, וטיפים לא טכניים למי שהולך לעלות ללייב, מה הוא צריך לעשות ואיך לעשות אותו. אז רום, למה בעצם התחלנו לשדר לייב מהרחפן? איך חשבנו על זה? שאלה טובה, אלן. אז למה התחלנו לצלם לייבים? אלנה הייתה פה בבידוד בקיבוץ, וחשבנו על דרך מקורית איך אפשר גם להיות בבית וגם להראות לצופים את הנופים המטורפים שיש לנו. אז אמרנו, יש לנו רחפן, רק צריך למצוא את הדרך לשדר לייב לפייסבוק, אז אפשר לשתף את כל העולם במה שאנחנו חווים. וככה התחלנו עם לייבים. בהתחלה היו לנו כמה בעיות, הצלחנו לעשות לייב רק לעמוד האישי, ואחרי שחקרנו במשך שבוע, כל יום עשינו לייב, הבנו איך עושים לייב לעמוד העסקי, וגם יש לנו הרבה ניסיון, כי כבר הגענו ל-4,000 צפיות בלייב האחרון שהעלינו. אז אתם מוזמנים כל יום ב-6 בערב ללייב שקיעה בערבה. ועכשיו ניתן לכם כמה טיפים ואיך עושים את זה בעצם. אלן, ספרי לנו קצת על הלייב פרודוסר. היי, רומה, אתה דוחף את הפרסומים שלך פה, זה לא הבמה לפרסם את הלייב שלך. היי. טוב, סבבה, אז מה שיקרה עכשיו זה שאני אכנס לדף העסקי של רום, ואתחיל לתפעל את הלייב, והוא באמת ייקח את הרחפן שלו, ידליק אותו, יחבר אותו לטלפון, ויראה לכם בעצם מה הוא רואה במסך. אז רום, אני הולכת להיכנס עכשיו לעמוד העסקי שלך ולשלוח לך לינק. אוקיי. אז תדליק את הרחפן ותחבר אותו לטלפון. אוקיי. נכנסת לעמוד העסקי של רום, לוחצת על הלייב, ונכנסת לעמוד שנקרא Live Producer. מה שאני אעשה בעצם, אני אשלח לו לינק שהוא יצטרך להכניס ברחפן שלו. כשהוא גולל בתפריט, רום תראה להם איפה בתפריט, נפתחות 4 אופציות. הראית להם איפה זה בתפריט? כן. הוא צריך לבחור באופציה הרביעית, ב-RTMP, ולהכניס את הלינק של השרת ביחד עם הסטרים קי. אז אני בעצם שולחת לו את זה עכשיו בוואטסאפ. אנחנו כרגע נעשה טיסת ניסיון, שזה בעצם פשוט לא יתריע לקהל של העוקבים שלנו שאנחנו כרגע משחקים בעמוד ועולים ללייב שהוא לא אמיתי. ומיד רום יכניס את הלינק ואנחנו נתחבר ונראה את מה שרום רואה. תגידי לי שאת... ספר לנו מה מצבך. זהו, אני בלייבסטרים, תגידי אם זה עלה לך. יאללה, אנחנו מתחברים ואנחנו מקבלים ממך שידור, מגניב. סגור, אז אני, את לא תשמעי אותי, אני הולך להטיס. סבבה, אז אני עושה בינתיים סטאר טסט. שלום, את רואה אותי באוויר. ונראה מה זה עושה. אז אנחנו פה בעצם רואים את השידור של רום. אנחנו יכולים לשלוט על הדברים שאנחנו מקבלים בשידור. ואם נקטע לנו השידור, אנחנו נשתמש באותו מסך כדי להביא לו לינק חדש. שימו לב שאנחנו יכולים להשתמש בלינק הקבוע שבו יוצגו כל הלייבים שלנו, אז אם אנחנו מפרסמים את הלייב אנחנו בעצם נעדיף להשתמש בלינק הקבוע הזה, שגם אם נקטע לנו הלייב ואנחנו עולים לאחד חדש אנחנו נוכל להשתמש באותו הלינק. איך אנחנו? סבבה? כן. אני אלך שנייה לעמוד של רום ושנוכל לראות איך זה נראה מהעמוד העסקי. אני מנסה להראות להם איך זה נראה מהעמוד והאינטרנט שלי לא סוחב. יפה מאוד. אנחנו רואים פה את הלייב, כרגע אנחנו בטסט, אז לא יהיה איתנו צופים. וזהו, פה בצד ימין אתם מגיבים לצופים שלנו, ומיד אני אגע בדברים החשובים שצריכים לעשות חוץ מהפרטים הטכניים. רום, יש לך משהו להוסיף? רק מי שיודע להטיס קצת וזה, אז אתם צריכים להיות עדינים. תחשבו שכל תנועה חדש שאתם עושים אז הקהל רואה. אתם צריכים להיות... לעשות לייב רחפן זה לא משהו שאתה יכול לעשות לבד, אתה חייב איתך הצוות. אנחנו תמיד מקפידים להיות 3 אנשים, אחד על המחשב, שזאת אלן, שהיא בעצם מגיבה לאנשים מהעמוד שלי, ויש לנו עוד חבר שעוזר לנו, אלן, שהוא בעיקר הדי-ג'יי בדרך כלל, שהוא על ספוטיפיי, שהוא שם מוזיקה, וגם זה פשוט יכול לעשות לכם הסחת דעת, גם להטיס וגם להתייחס לכל הדברים האלה לבד.
כי זה נורא מסוכן. אלן, יש לך עוד טיפים שאת רוצה להוסיף? כן, אני מיד אגע בכל הדברים כשאתה תרד בביטך על הארץ. אלא אם כן אתה רוצה להמשיך להטיס. לא, את האמת שאני מעדיף להנחית אותו, אני יכול? כן. סבבה. אני אעשה אנד לייב. אני יכולה לקטוע את הלייב וגם רום יכול לקטוע את הלייב. סגור. אני רוצה להראות לכם בלייב שרום הולך לתזמן הערב. חבר'ה, ירמין אחד. טוב, אז אני נכנסתי כרגע ללייב שרום הולך לעלות הערב, וכשהוא תזמן הוא בעצם כבר עשה, הוא דאג שזה יהיה פאבליק, שם פותרת, שם תיאור, עשה קרוס פוסט לעמודים נוספים שהם רלוונטיים לקהל הצופים שלו, ועשה כמובן סקיג'ואל. מה שהסקיג'ואל עושה זה מפרסם פוסט שאותו גם אפשר לשתף, ומודיע לאנשים, אני הולך לעלות ללייב, תהיו מוכנים, תבואו למחשב. וזהו לדברים הטכניים. אז אני עוצרת את ההקלטה של המסך. הראית להם שאפשר להוסיף תמונה, טאבנייל אם רוצים, ללייב, ואפשר לעשות לו סקיג'ואל. כמו שאתם רואים, כשאנחנו בעצם, אנחנו מתזמנים, אנחנו יכולים לבחור את התאריך ואת השעה, להוסיף תמונה, חשוב להוסיף תמונה, וככה יראה הפוסט שאנשים רואים, וברגע שהם יודעים את זה מראש, הם יכולים לשים לעצמם תזמון, ולדעת להגיע למחשב. יהיה לכם פה סקיג'ואל, ויאללה, אתם מוכנים. טוב, אז אני רוצה לעבור איתכם על עוד כמה דברים שהם חשובים, שהם לא טכניים. דבר ראשון, כמו שרום אמר, בטיחות. כשאתה גם טייס, אתה לא יכול להיות גם על הסושיאל, אתה חייב לפחות שני אנשים. אחד שהוא יהיה אינטראקטיבי לקהל, יענה לתגובות. אחרת הקהל חושב שלא אכפת לך ממנו, ויעזוב את הסרטון ברגע שהוא יראה שלא מתייחסים אליו. יש דילי של 30 שניות בין הווידאו שמשודר לוידאו שאנחנו רואים. אז כשאתם שואלים את האנשים והם לא עונים לכם יד, אל תיבהלו, זה בסדר. פשוט עדיין לא הגיע אליהם, לא הגיע אליכם חזרה, אז תהיו מוכנים לזה. כמו שאמרתי, הדבר, אם לא הכי חשוב בלייב, זה להגיד לצופים שאתם הולכים לעלות מראש, כדי שהם ידעו להגיע, ואתם יכולים להגיד מה יהיה בלייב. נגיד במה שאנחנו עושים עם רום, אנחנו אומרים לצופים שהם יכולים לבחור שירים, ואז כבר לפני הלייב אנשים מכינים שירים שהם רוצים לשלוח לרום שישמיע אותם, וזה גורם לתגובות ואינטראקציה, וזה בעצם מעלה את הרייטינג של הפוסט שלנו ומגיע ליותר אנשים עוד לפני שהלייב התחיל. אחד הדברים הכי חשובים שנפלנו בו כמה פעמים לפני שהבנו איך לעשות לייב כמו שצריך זה פאבליק. פאבליק, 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 תעשו פאבליק, אחרת אנשים לא יכולים לשתף את זה וזה לא יגיע לאותה כמות של אנשים. עוד דבר חשוב בלייב זה האיכות של קהל הצופים שלכם ולא הכמות. זאת אומרת, אם הגעתם עכשיו ל-3,000 אנשים שסתם עברו על הסרטון שלכם והוסיף לכם view, זה לא באמת עושה משהו. אתם צריכים שיהיה לכם אנשים שישבו, יצפו בסרטון ויגיבו. כי בעצם התגובות שלהם, התגובות של אנשים זה האנגייג'מנט שאתם צריכים לקבל, וזה מה שיעלה לכם את החשיפה, וזה מה שמעיד על איכות הוידאו, לא הכמות. האיכות של האנשים שיושבים וצופים בסרטון ומגיבים. אל תפרסמו את זה סתם בהרבה קבוצות, תפרסמו את זה רק בקבוצות רלוונטיות, ותדברו עם האנשים ותגרמו להם להגיב עם שאלות רלוונטיות ותחכו באמת שיענו לכם ותתייחסו לתגובות שלהם. סאונד ומוזיקה. אם אתם שמים מוזיקה, שימו לב לזכויות יוצרים. אם אתם שמים רק מוזיקה ואין דיבורים ברקע, האלגוריתם של פייסבוק מיד עולה על זה ומשתיק לכם את הסרטון וזה חבל. אז או שתדברו על פני המוזיקה ואז זה כמו רדיו, זאת אומרת זה לא הדבר העיקרי, ואז כן ישמר לכם הסאונד. תקפידו לדבר למיקרופון. במקרה שאתם טיסים עם הרחפן, אז המיקרופון הוא השלט שלכם. אתם צריכים, אם אתם מדברים עם מישהו, אתם צריכים להעביר לו את המיקרופון כדי שישמעו אותו. לשים את הטלפון על שקט, אחרת זה מלא הפרעות, לא רטט, שומעים את הרטט. לשים את הטלפון על שקט מבעוד מועד. כרגע יש באג שאנחנו לא יודעים איך לטפל בו. אולי יש פה מישהו שהוא צופה בזה והוא מפייסבוק, אבל כשמתקשרים לשיחה בפייסבוק זה מנתק את הלייב. אין לנו מה לעשות עם זה כרגע. אם אנחנו נדע, אנחנו נעדכן אתכם. ואם אתם באמת שמים שירים, תקפידו שהווליום יהיה יותר נמוך מהסאונד של הדיבור שלכם, אחרת פשוט לא מבינים מה אתם אומרים ולא שומעים אתכם. טיפ אחרון חשוב, למי שעושה לייב עם רחפן, תקפידו להזיז את הרחפן. אם אתם עכשיו עסוקים בלדבר והרחפן עומד באוויר, אותם אנשים פשוט מרגישים שהם צופים בתמונה והם לא פריירים, הם יעזבו את הסרטון.
אם אתם מראים להם איזשהו view, איזה נופים, אתם צריכים להמשיך ולהטיס כל הזמן. אם אתם מרגישים שזה קשה לכם, אתם יכולים לשים על מצב אוטומטי ושיעקוב אחריכם, שיסתובב, אבל לשמור כל הזמן על תזוזה. פשוט רואים שברגע שהרחפן עומד באותה נקודה באוויר, יש לכם דרופ ישיר בצפיות, אנשים עוזבים את הסרטון, הם רוצים, זה כמו טלוויזיה, הם רוצים להמשיך לראות National Geographic, להמשיך לראות את הנופים, תמיד שיהיה משהו חדש. חבר'ה, תודה רבה שהייתם איתנו, מקווים שהצלחנו לעזור לכם. אם יש לכם עוד שאלות, מוזמנים להגיב פה בתגובות, אתם מוזמנים להצטרף אלינו כל יום בשש. למה אתה מפרסם פה? לא משנה, אוהבים אתכם, מוזמנים, אם אהבתם את התוכן, תגיבו לנו, תעשו סאבסקרייב, אוהבים אתכם. Roman Dellen. See you soon. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Subscribe.